אות לאות ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה. ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. עד לבית גם. בעלי היקר, חיים שלי, כל הכבוד לך על כל העשייה שלך ועל כל ההשקעה שלך בעבודה. אני הכי מעריכה אותך בעולם על כל מה שאתה עושה עבורי ועבורנו, ושאתה סובל אותי עם כל הבלבולי מוח על החלפות. הכל זה תקופה והכל זה יעבור, ואני אוהבת אותך. אתה הגבר הכי טוב שיש בעולם, ואני מעריכה אותך על כל שנייה שאתה בחיי. בבוש, אני אוהבת אותך. בבוש, אוהבת אותך. אתה יקר. צחי היקר, אנחנו מאוד מעריכות, גאות ואוהבות אותך. תמיד היית מקור לאור שמאיר לנו את דרכנו. תשמרו עליו כי הוא יקר לנו, ותשמור על עצמך. שתהיה תמיד מוקף באנשים טובים כמוך, שתמיד תפזר חום, אהבה ושמחה לכל מי שסביבך. אוהבות אותך וגאות בך. נשאת, שלום לך בני הבכור. שיהיה לך בהצלחה באשר תפנה ותבחר. תשאר איך שאתה מוביל ורציני. בהצלחה. בהצלחה. סומכים עליך. נשה, תודה לך על כל מה שאתה עושה, על ההתמדה שלך, על זה כשאתה לא מוותר גם כשקשה. אני יודעת שהעבודה שלך לא פשוטה, אבל אתה מתמודד איתה בגבורה, ואני פשוט גאה בך ואוהבת אותך. נשה, אתה אחי יקר, כמה הערכה יש לי אליך. אני רוצה להגיד לך תודה אחי, על מי שאתה בשבילי, דוגמה אישית שאתה נותן לי.
ותודה שאתה שומר על המדינה ועליי מרחוק. נועם, ילדתנו היקרה, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה. אנחנו גאים בך על כל הדרך הטובה שאת הולכת, שעברת את כל המכשול, גם כשהיה קשה לך בקורס, התמדת, היה לך נחישות, רצון, שתמיד יהיה לך ככה. אנחנו נאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך, שתמיד תעשי מה שאת אוהבת. את מאוד אוהבת את העבודה שלך, אנחנו יודעים, אנחנו רואים כמה יש בך את התשוקה ואת הכיף שאת חוזרת מהעבודה ואת מספרת לנו, ואנחנו ממש גאים בך. תעלי ותצליחי. Типа потом ты. Раз, два, три. Марк, привет! Мы репетировали. Не один раз. Да. Вот. Мы хотим сказать тебе, что мы тебя очень сильно любим. И очень тобой гордимся. И где бы ты ни был, с кем бы ты ни был, что бы ты ни делал, мы тебя всегда поддержим. Мы будем рады всем твоим успехам. Мы будем рады всему. Любой твоей жизни. Береги Лису. Мы тебя очень обнимаем. Береги себя тоже. В первую очередь. И береги всех, кого ты любишь, дружище. Надеюсь, закончится война, мы свидимся, дружище. И покажем тебе Рушку. Это да. И себя. Да. Чифу. Вот. Да, Вот. Чиф это я. А то его сложно тебе показать. Ну что, друг, держи хвост пистолетом. На пасаран. Слава Украине! לכמאל היקר מכולם, תודה על מה שאתה עושה כל יום, על האחריות, המסירות, השליחות שלך, על היותך אבא, חבר, בעל תומך, מקשיב ומחבק. האבא הנוכח שחשוב לו להיות חלק, שלא מוותר על רגעים קטנים, וכל יום אני מגלה מחדש כמה זכיתי בך. אהבתך ותמיכתך עוטפת את כל המשפחה, ואנחנו לא לוקחים את זה כמובן מאליו. חלינה איאק אבו רוני. אבא יקר, אני רואה אותך, מעריכה אותך וגאה בך כל יום מחדש. אתה הלב הפועם של חיי והכוח שלך גם ברגעים הקשים מדהים אותי. אתה מראה לנו מה אהבה דרך מעשים ולא רק מילים. בחבק כתיר ואני נלחן ענק חדי. אבא שלי, חברי הטוב, הביטחון האמיתי שאני מרגיש הוא כשאתה לידי. אבא, אני הכי גאה בך בעולם, ותודה על זה שאתה תמיד שם בשבילי, גם שלא ביקשתי וגם שלא ידעתי שצריך. זכיתי באבא כמוך, אוהב אותך. אבא, הלב שלך הוא המקום הכי בטוח בשבילי, תודה שאתה מאמין בי תמיד, גם שאני שוכח להאמין בעצמי. نحبك كثير. יוסקה שלי, בעלי היקר, בכל יום שאתה לובש מדים, אני גאה בך מחדש. אתה מראה כוח, ערכים ולב ענק, גם כשזה לא קל. תודה עליך, תודה על מי שאתה, עבורנו, עבור כולנו, על הנתינה, על הדרך. אני מאמינה בך, אוהבת אותך עד אין סוף, ותמיד כאן לצדך. אין עליך. אבא יוסי, אני אוהב אותך, גאה בך. אתה המלך שלי. אבא, אנחנו אוהבים אותך וגאים בך! לבעלי חסן היקר לי מכולם, מאחלת לך הצלחה, מגיע לך את כל הטוב שבעולם. מאוד מעריכה מה שאתה עושה בשבילנו, תמשיך כמו שאתה. אוהבים אותך מאוד. אבא. مرحبا حكمت، يعطيك العافية. حابين نقول لك كلمة أنا والولاد. يابا بحبك كثير وشكرا على تعبك. يابا بحبك كثير، يعطيك العافية، اتمنى لك سنة طيبة وحلوة ويكون فيها رياحة وهداء بال.
أبوي الغالي، أول إشي يعطيك ألف عافية. ثاني إشي أنا كثير فخور إنه عندي أب مثلك، وبتمنى لك كل الصحة والسعادة وهداة البال. يعطيك العافية. بنحبك حكمة وفخورين فيك، يعطيك العافية. אבוש, ביום מיוחד זה אנחנו רוצים לעצור רגע ולהגיד תודה על כל יום שאתה קם ונותן את כולך במסירות ובאמונה ובאחריות. אני יודעת שתפקיד הסוהר הוא לא קל, אבל אני גם רואה שאתה ממלא אותו בגבורה ובשקט מתוך שליחות אמיתית. הלויאליות שלך למערכת לא מובנת מאליה, והיא מעוררת הערכה והשראה. מעבר לעבודה קשה, אתה הבית שלנו. אתה אבא מדהים, מלא אהבה, נתינה וסבלנות. אנחנו גאים בך כל כך, על האדם שאתה, על הדרך שלך ועל כל מה שאתה עושה למעננו. אוהבים המון! תאמר, בעלי היקר, אני אוהבת אותך ומעריכה אותך וגאה בך, שתצליח בכל מעשה ידיך, תשמור על עצמך. עידו אהוב ליבי, אני גאה בך על הדרך שלך ועל כל התרומה שלך למערכת הביטחון. מאחלת לך שתגיע הכי רחוק שתמיד תלך אחרי החלומות שלך. חיים שלי, אני תמיד כאן לצדך ותמיד מאחוריך. אוהבת אותך המון. נאיף היקר, אנחנו כל כך גאות בך, כלוחם, כאיש וכאבא. אתה לוחם אמיתי, גם בשירות וגם בבית. תודה על מי שאתה ועל כל מה שאתה עושה. מעריכות כל מאמץ שלך וכל רגע של נתינה. תמשיך להיות מי שאתה, עם הלב הענק, המסירות אתה האור והכוח שלנו. אוהבות אותך המון. הצלחה בהמשך הדרך. אוהבת אותך אבא. אתה הגיבור שלנו. בעלי היקר רמז, תרשה לי להגיד לך שאתה לא רק לוחם כליאה, אתה הלב של הבית שלנו, מודל של עוצמה ורגישות. בכל צעד שלך אני רואה את האדם הנחוש, המסורי והאכפתי שאתה, לא רק כשאתה במדים, גם כשאתה מחבק אותנו בבית. אתה הכל בשבילנו, אנחנו אוהבים אותך ללא גבול. מודע על הזכות ללכת איתך יד ביד במסע כל החיים. תשמור על עצמך ואנחנו גאים בך. אבא יקר, אני רוצה לשתף אותך בזה שאתה הדוגמה אישית שלי. מעבר לזה שאתה הגאווה של המשפחה והגאווה שלי ספציפית כלוחם. מודה הרבה על כל מה שעשית בשבילנו ועל עד כמה שתרמת גם במערכת צה"ל, גם במערכת מג"ב, גם במערכת שב"ס, וזה לא משנה איפה. תמיד היית נותן לי דוגמה והייתי מראה לי מה זה באמת לוחם ואיך ללחם. אז אני רוצה להגיד לך באמת תודה מהלב, תודה גם בשם של המשפחה והשם שלי. אוהבים אותך. אפשר? כן, עכשיו תגידי. אנחנו אוהבים אותך דודו. אני אוהבת אותך עד השמיים. עד השמיים. יותר. והנה טליה שגם אוהבת אותו ומתגעגעת. אמא היקרה שלי, אני שמחה על הדרך שלך שאת עושה, ותמשיכי ככה, זו דרך טובה, וכל הכבוד, ריגשת עם כל מה שאת עושה, ושאת ככה את עוזרת למדינה שלנו, ושאת שומרת על המדינה, ובכללי כל כוחות הביטחון, כל הכבוד לכם. וזהו, אוהבת אותך אמא, ותמשיכי בדרך שלך, ואיך שאת עושה, כי זו דרך טובה. יפה שלי, אני רוצה להגיד לך שאני גאה בך על הדרך שאת עושה, והמסלול שבחרת בשבילך ככה באמצע החיים, פשוט לקום ולעשות מעשה, וללכת במסלול כל כך ייחודי וכל כך יהודי, ועל הדרך שאת עושה, ואת משיגה לעצמך את המטרות, והדרך והגישה שלך כל כך נכונה וכל כך יפה, וכל כך מהותית וכל כך משמעותית, ואני שמח בשבילך שאת מוצאת את המקום שלך,
ואת כן באה לידי ביטוי, ואני רוצה לאחל לך רק בהצלחה בהמשך, ושתעלי מעלה, כפי שאת רואה את עצמך, כפי שאת שואפת, כפי שזה. גם שאנחנו בבית נמשיך לתמוך ולעבוד בשבילך אבן דרך, על מנת שתצליחי להשיג את כל השאיפות בקריירה שלך. אנחנו אוהבים אותך המון, והמון בהצלחה בהמשך. אנחנו ליאור, אליה וטופי, הילדים של שי שטיינברג, ואנחנו גאים בו, מעריכים אותו ואוהבים אותו מאוד. אבא אמיר היקר, רצינו לעצור רגע ולומר לך תודה. תודה על מי שאתה, על מה שאתה עושה והדרך שבה אתה עושה את זה. תודה על זה שאתה עובד קשה בעבודה לא פשוטה. הגאווה בך גדולה, אתה דמות למופת, אבא מדהים, תומך ואוהב. מי ייתן ותמיד תחזור הביתה בשלום. אבא יקר, תשמור על עצמך ותודה על הדוגמה שאתה נותן לנו. אוהבים. מעריכים. וגאים כל פעם מחדש. نحبك يابا كثير يعطيك العافية. שלום. מאוד אוהבים אותך ומעריכים את כל מה שאתה עושה למען המשפחה ואותך ואת העבודה שלך ואת זה שהאבא והבעל הכי מקסים בעולם בשבילי. بحبك أبا علي بكل لغات العالم بحبك. אלעד, בעלי היקר, אני רוצה להגיד לך שאני גאה בך, במי שאתה, במה שאתה, כאבא, כבעל, כלוחם. אני מאוד מאוד אוהבת אותך ומעריכה את כל מה שאתה עושה בשבילנו. אבא, אני אוהבת אותך. מי שגדלת אותנו, אנחנו אוהבים אותך. אבא, שתהיה בריא ותעבוד ממש טוב. תלך לעבודה כל היום ותהיה בריא מאוד. אוי! בעל מקסים, תומך ואוהב. אוהבת אותך, אבא שלי. אני רוצה להביע את הערכתי העמוקה לאדם שאתה. מסור, אכפתי ובלתי מתפשר בעשייה שלך, גם בבית וגם בעבודה. אני כל כך גאה בך ומוקירה את הדרך שאתה הולך בה כל יום. אוהבות אותך. אני אתחיל מזה שאמא ואבא מכריחים אותי לעשות את זה, אז כאילו, קצת בעשה, אבל שקד היא כפרה עליי, חיים שלי, כל הכבוד לך שעכשיו דווקא בתקופה הזאת התגייסת להיות לוחמת כלייה, ביחד כמו כל האחים שלך, כמוני, כמו אליה, כמו נועה עכשיו, שכולם ביחד משרתים וזה, ואת מבצעת תפקיד מאוד משמעותי. בתקופה מאוד מאתגרת, ולקחת על עצמך את האתגר הזה. אנחנו מאוד גאים בך על זה שעשית את זה. אני באופן אישי מאוד גאה בך, וכל הזמן מספר גם לחברים שלי כמה אחותי הקטנה הלכה ועשתה צעד מדהים ושונה ממה שמצופה בערך מכל בחורה אחרת בגילה. גאה בך מאוד, כל הכבוד לך. תמשיכי, עלי והצליחי, ותני בראש, היא אלופה. שקד הוא שאהובה שלנו, גאווה גדולה ממלאת את ליבנו לראות אותך צועדת בדרך של שליחות, אחריות וערכים. בתפקידך כלוחמת כלייה, את ניצבת מול אתגרים לא פשוטים, ואת עושה זאת בנחישות, מסירות וכבוד. את ילדה מעוררת השראה, וכמו תמיד יום יום אנו מגלים כמה את חזקה, ערכית ומיוחדת. שמרי על עצמך, לכי בדרך בה את מאמינה. אנחנו תמיד כאן בשבילך עם המון אהבה ותמיכה. אוהבים אותך מאוד. אבא, אמא ואחים. האבא והבעל הכי טוב בעולם. תודה על כל מה שאתה עושה בשבילנו. המשך לכבוש עוד פסגות בשירות המשמעותי שלך, ותמיד תהיה בריא, חזק ומלא חלומות והגשמות. אוהבים אותך. אבא, I love you. אבא, תודה על הכל. אבא, בחבק כתיר. שלום, אני דוכי, אבא של נואף. רציתי להגיד כמה מילים לנופי היקר, שאנחנו גאים בך אבא ואוהבים אותך, ושאתה מפתיע אותנו כל פעם מחדש
שאתה מפתיע אותנו רק לטובה, שאתה גבר שבגברים ואתה שקט לפני סערה, אתה שקט, אבל כשמגיע הזמן אתה עושה מה שצריך, ורק לטובה, ותמיד רק לטובה. ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם הבא, ושתצליח ותתקדם, וכל דבר שחלמת עליו שיגשים בעזרת השם. אוהבים אותך. מאבא, תהיה בריא נופי. נואף, בן שלי היקר, האושר שלי, אני גאה בך, אני אוהבת אותך עד אינסוף. תמשיך להיות ככה כמו שאתה, שתביא להצליח וקידום גם לתפקיד הבא, החלומות שלך יתגשמו. אוהבת, מודה לאל שנתן לי אותך. לעמית מליהו ולאבא שלנו, של אגמיק, המתוקה, אנחנו ממש גאות בך ומעריכות אותך. כל יום שאתה עובד, חוזר, גם כשאתה עייף אתה עוזר לנו בבית, ונותן לנו חום ואהבה, ואנחנו מאחלות לך רק טוב שבעולם. אנחנו אוהבות אותך המון המון, נכון? תגידי, נשיקה לאבא. נשיקה. איך עושים נשיקה? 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 כן, את יודעת? אוהבות אותך. אוהבים אותך, אנחנו מעריכים אותך, אנחנו גאים בך. תודה על מה שאת מביאה לנו. ולקף לנו יותר מאמא, ואמא היא כפרסאית, ואני אוהב אותה. אנחנו אוהבים אותך ומעריכים אותך, והכי אוהבים אותך בכולם. ואת חמים סגי, ואני אוהב אותך. אדיר האהוב שלי, אני גאה בך בכל מה שאתה עושה ובדרך שלך, בעזרת השם שרק תצליח. אוהבת אותך. יקר שלנו, אוהבים אותך וגאים בך, שמחים בך ועליך. ילד יקר וטוב לב שלנו, גאים על הדרך שבה בחרת, בטוחים שתמשיך לעלות מעלה בסולם הדרגות. הצלחתך היא הצלחתנו, בשבילך אפילו השמיים הם לא הגבול. אוהבים עד בלי די וגאים בך, אבא, אמא, תומר, ניב, דביר ועידן. אוהבים אותך. שלום, אבא, אנחנו גאים בך. שלום, אבא, תשמור על עצמך, אוהב אותך. אבוש, אנחנו אוהבים אותך וגאים בך על הדרך שבחרת, ואנחנו מאחלים לך המון